במסע לחיפוש אחרי חפצי לוגס, יש פה הרבה חפצי לוגס באזור, אנחנו נמצא אותם. אוקיי, אפשר לראות פה חפצי לוגס באוויר. הנה המקור של כל החפצי לוגס. וואו, ארץ החפצי לוגס. החפצי לוגס שלום, חפצלוג, מה העניינים איתך? תודה אליי. כן. כיף, כיף, כיף. כיף בסן אנטוניו. זה הרבה חפצלוג. יש כמה דברים בחברה האלה. Yeah.